קדימה. מה עשית היום? את צריכה לספר לנו מה עשית היום, ומה אכלת היום, וכמה מתוקים אכלת היום. אכלתי את אבא. מה אכלת? אכלתי את אבא, אכלתי את אמא, אכלתי את סבתא, אכלתי את אבא, אכלתי את היד, אכלתי את הראש, אכלתי את השיניים, ואכלתי את הגוף. ומה נשאר? כלום, ובצל. עכשיו אמיתי, מה את אכלת היום? קוסקוס. קוסקוס? כן. כן, ומה עוד? טאטה. גם את טאטה? כן. אני אכלתי. לא, זה את רואה פה? אני אכלתי. אם את מסתירה למעלה, עוד טיפה למעלה, עוד טיפה למעלה. עוד, הנה, עכשיו לא רואים. אבל אנחנו רוצים לצלם, לא תייד. תודה. הנה מאי ואבא שלה. הנה מאי ואבא של מיוחדים מכולם. עכשיו בוא נראות. לא, עוד מעט נראה את זה. אני בא לי לראות את מאי. אתם רוצים להגיד משהו מיוחד לפני שאנחנו סוגרים את הוידאו? אתם רוצים להגיד משהו מיוחד? כן. משהו מיוחד לך? מה עשית? לט ברורים. לא. מה, משהו שעשית מיוחד היום? מה אלו? הולכים לאכול? מה אתה לאכול? אני אבא סמל קודגים. מה את רוצה לאכול שאימא תכין לך? הולך את הרגל. עוד קוסקוס, עכשיו ארוחת ערב. כן. ואת גבר חרדון, מה את רוצה לאכול? לא. בא לי לראות, בא לי לראות את כל התמונות שצילמנו. את תפלי ככה אמיתי. בא לי לראות את כל התמונות. וגם ליבו.